הרב רפי, אורות התשובה, י' כסלו. יש שם. את מה אנחנו ראינו? אני חושב שאני מודיע לרפואת לבי שמואל בן מלכה. מה זה הרבה תמודים? זה לא שלמה? זה לא שלמה? היינו בזיין, אוקיי, בסדר. פרק ח' סיימנו פרק ח' עשינו את י"ב. אני יודע שעשינו את י"ב. פרק ח' עשינו את י"ב? יש לי סיכום. כן, כמובן. לא, ראינו מאוד צריכים להיזהר מן העצבות. כן, אמרת שתדלוק. את י"ב ראינו, מאוד צריכים להיזהר מן העצבות. כן, אבל אמרת ש... אולי אחרי זה עשינו משהו. אמרת טוב, זהו, אז אנחנו עוברים לפרק ט', נראה בשם איזה פסקה 2 ונמשיך הלאה. בסדר, פרק ט' זה הרצון. הרצון, ערך הרצון, מתגלה על ידי התשובה. רצון זה... דברנו כמה פעמים, רצון זה דבר, זה לא איזושהי תחושת בטן של בן אדם, אלא רצון זה זה חיבור החשיבה עם הפנמת הרגש, מתוך זה נבנה רצון. ובאמת ברגע שאדם בונה רצון פנימי גדול, אז בעצם הכל, בעצם העניין, לב העניין כבר מאחריו. מי שהרצון שלו נמצא ברצון אמיתי, כן, לא איזה גחמה, אבל מי שהרצון שלו הוא רצון חזק וזה, ואז הוא... אז אני יודע מה, לא היה פה כלום, אבל זה טכני עכשיו, העובדה שאין פה כלום. זה ברור שיהיה את זה. זה מה שאמרו... אנחנו מכירים את המשפט הזה, אין דבר, אין דבר העומד בפני הרצון. הרצון לא אינסופי. בסדר, הרצון לא אינסופי זה נכון, אבל אני מדבר עכשיו, ברור לגמרי שככל שהרצון של האדם, וזה הפסקה שלנו, ברור לגמרי שככל שהרצון של האדם הוא יותר רצון פרטי, הרצון הזה יותר מוגבל. וככל שהרצון הפך להיות רצון יותר כללי, הרצון הוא יותר רחב, וככל שהרצון יהיה רצון שיונק את כוחו ממגמת הקודש, אז הוא יהיה קשור ברצון האינסופי. בסדר, אבל סוף סוף רצון זה ביטוי של משהו שקשור אל החיים. אי אפשר להגיד רצון אינסופי. זה משפט לא... האדם יכול להגיד שהרצון שלו יונק מהמקור הזה. אבל אנחנו מתוך שייכותנו אל מגמת האינסוף, אנחנו רוצים לעזור לעם ישראל להתיישב בארצו. מתוך המגמה הזאת אני רוצה לעזור לחיילי צה"ל, לצה"ל להגן על עמו. מתוך המגמה הזאת אני רוצה ללכת ללמוד תורה בכדי לחזק את רוח האומה. זה... אז הרצון הוא משהו שחותך
חותך את המציאות. בסדר? הוא לא נשאר כאילו אין סוף, אלא מתוך זה זה מגיע. אז ברור שכשאנחנו, ככל שזה מגיע עם מקום יותר גבוה הרצון, והוא מצליח משם לבוא לחתוך את המציאות, אז הוא בוודאי, פועל פעולות טובות גם על האדם וגם על הסובב. אז נראה עכשיו את פסקה ג' בפרק ת'. הוא גם הרב קוק מביא גם באורות הקודש, גם את הפסקה הזאת כמה פעמים, על ידי הרצון והיכולת. נכון. זה הרצון חזק בעצם, הרצון בעצם יכול את היכולת. אם אתה לא רוצה, לא יהיה את היכולת לעשות את זה. אבל קודם לכל את זה הידיעה. כן. קודם לכל הידיעה. אם אדם, נכון. אם אדם לא ידע, אז הוא לא ידע מה לרצות. ואם הוא ירצה, אז הוא יצליח, אז הוא יהיה, אז היכולת שלו תהיה אחרת. זה יתברר לו. בידיעה מתברר לו. הידיעה זה לא, הידיעה זה חיבור של, זה לא, הידיעה זה לא שכל. הידיעה זה מה שנקרא אינטליגנציה רגשית. ידיעה זה שכל ורגש. זה אדם, זה שאיפה פנימית. אדם לומד דבר ומפנים אותו, קשור אליו. אם הוא לא קשור אליך, אין לך רצון בו. מה, יש לכם משהו שלא קשור אליך, אתה רוצה? אתה יודע, יכול לדעת דברים מאוד יפים, אבל הם לא קשורים אליך, אז מה? אין לך שום רצון בזה. יסוד התשובה, הרי הוא מביא רפואה לעולם כולו ממש. למה? כי יסוד התשובה זה באמת הזרמת חיים אלוקיים שלמים דרכי אל המציאות. הזרמת, ככל שיש חיים אלוקיים יותר שלמים במציאות, המציאות יותר בריאה, המציאות יותר טוב לה, יותר צריך, אנחנו צריכים לדעת את הדבר הזה, צריך לדעת אותו בינינו. לא צריך, לא כל דבר כזה צריך להגיד אותו. ואתם צריכים לדעת שכשאתם מזרימים רוח אלוקית לאנשים טוב. אתמול ישבתי עם החבורה הזאת של הטייסים, אז מישהו שואל אותי, תגידו, למה יש ביניכם חוסר סובלנות ביחס אל השונה, אל הערבים, אל ה... עכשיו איתנו פה גם על דיון, שתיים בלילה כמו לך. באמת? גם דיבור, וזה. אתה שואלי עוד אלה. טוב. מה היית אומר, לא? ירד איתה. נביא איתה. אז באמת, אני אמרתי לו, תדע לך, במובן הפרטי, יש לנו סבלנות מעל ומעבר למה שאתה מדמיין. אנחנו מוכנים שכל אחד שהגיע והתיישב פה בקרקע ימשיך לאבד את האדמה שלו, לא נרוס לו את הבית, לאף ערבי, ודאי שלא. אמרתי לו, אבל ברמה הלאומית הסובלנות שלנו היא אפס. לא אמרתי, הסובלנות שלנו היא אפס, אמרתי לו. אין שום אפשרות שברמה הלאומית נאפשר סובלנות. אמרתי לו, אתה יודע מה ההבדל ביני לבינך? ככה, אמרתי לו. אמרתי לו, ההבדל ביני לבינך זה שאתה לא יודע מה הקשר שלך למקום הזה, ואני כן יודע. ובוא אני אגיד לך אותו עכשיו. ככה, אמרתי לו, תדע לך, לקחתי את התנך. אמרתי לו, זה, התנך הזה הוא בשבילנו שטר העדות היחידי שמצדיק את זה שאנחנו נמצאים בארץ הזאת. ופה כתוב שזה שלנו. אם זה שלי, אני לא רוצה שיהיו שני שותפים למה שיש לי. אני אתייחס אליו בכבוד, אבל הוא לא יהיה בעל הבית, כי זה שלנו. הקראתי לו פסוקים, לא משנה. הם לא יודעים כמה זה רחוק מה... הם כולם שם השמאלנים, והם שמעו את ה... שמעו, ואני ראיתי איך זה חודר אליהם. זה עניין אותם
ההבנה הזאת, זה שימח אותם. הם ממש יצאו שמחים. לא רק מזה, מהרבה דברים שהם... בואו לו, שורה תחתונה שהגענו פה בלילה. המסקנה שהגענו, שיצאנו, ששנינו הסכמנו על איזה משהו, זה היה שאין מספיק רבני צוהר היום. זאת אומרת, זה מה שאמר, שאין מספיק, זאת אומרת, אנשים שמגיע, זאת אומרת, מי זה שהוא שרח תנו, זה צריך להגיע לצב שהוא אמר, בצבי זה אשמתכם, מה אשמתכם, שזה לא, שבעצם לא נפתחים מספיק, שאתם לא מביא את הדברים. אני מגיע לתפילת יום כיפור, ואני לא יודע להתפעל, איך אתה רוצה שאני אתחבר, אומר. מגיע לזה ופה זה. אז אני לא אומר, אז הוא כבר שמח לשמוע שאתה רוצה להתחבר. בטח שהם רוצים, בטח. זה כמה? 25. בטח. מה הכוונה רב? ברמה לאומית אנו יותר סבלנים אמרת או שאין? פחות סבלנים, לא סבלנים. בכלל לא. מה, אנחנו מוכנים שיהיו פה שתי מדינות לשני עמים? דברים של הכלל כאילו. זה אומר שזה לא, זה אומר שזה בכלל לא קשור, באמת אנחנו לא יכולים, לא יכולים. לא דיברת איתם מכלל על זה שהם פוגעים בנו. בלי קשר לזה שהם פוגעים. לא, לא. מובן להם. זה האמת. זרם הרצון גומר את פעולתו בתוקף דווקא על ידי צייתו מהלחץ. בעלי תשובה ממשיכים בחיל היתירה את עוז החיים ממקור הטוב. המעשים והברואים כולם כלולים באביתם עם אומץ הרצון המתגלם באדם בזיו תפארתו. נדחפים הם היסודות, הכוחות והתולדות אל כל רוח. מי משים בהם אור חיים, שיטה וסדר, להפריח טוב, לסור ממוקש רע? מי זה שמאפשר לאדם להתגבר על המאמורות, להמשיך ולדחוף את עצמו למגמות טוב? הרצון הנעלה, עוז המוסר המאיר מהספקלריה של מעלה. הנה, זה אותו, זה אותה, אותו קישור ברצון האינסופי. אבל בגילוי דעת של גוי קדוש נעשים המעשים, כולם אגודה אחת לעשות את רצון המלך הקדוש הגבוה במשפט והנקדש בצדקה. בסדר? כלומר, צריך לדעת שככל שאנחנו יותר מלאים ברצון פנימי קבוע, קבוע, לא באידיאלים. חברים, אידיאלים, אידיאלים זה רעיונות שקשורים לתחומים מאוד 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 יפים, אבל זה לא מספיק. ככל שהרצון שלנו, הרצון שלנו זה אומר שאני עם גמירות דעת פנימית, זה רצון, אני לא עשיתי את זה עוד, אבל אני עם גמירות דעת פנימית מכיוון שאני שייך אני אתן לכם דוגמאות עכשיו, מכיוון שאני שייך לעם הזה ואני שייך לקודש, לא יהיה דבר כזה שגמירות דעת, כן? לא יהיה דבר כזה שיכנס אליי משהו לפה בלי שאני אברך עליו. לשם זה צריך להגיע. הדבר הזה, אמרתי, זה חוצה את המציאות, זה לא נשאר רעיון יפה. אתה יודע שזה, עכשיו נפלת, נפלת, אבל דיברנו בהזדמנות אחרות. לא, אין דבר כזה אצלך. אין דבר כזה שאתה לא אחוז בידיעה הפנימית שאני רוצה לברך, רוצה לברך על כל דבר שמגיע אליי, אני רוצה לברך. תפילות, כל מיני דברים. אדם קם בבוקר. שהוא לא ירגיש בבוקר, זה אדם שצריך לגרום לו, הוא צריך לגרום לרצון שלו להיות שם. שהוא לא ירגיש בבוקר שהוא בריאה חדשה, שהוא מתחיל עכשיו חיים חדשים. ברור, ברור שהוא הולך איתו לידיים. זה לא, זה כאילו לא... אז אני, לפני שאני מדבר על הפרטים של המצוות, זה צריך להיות ברור לך שזה אתה. כלומר, יש לכל אחד את הרצון הזה, כשהוא מתגבר ומתגבר ומתגבר ומתגבר, הוא גם מביא אצלו גם תוצאות של עמדה מעשית מאוד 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 קבועה. בסדר? אני לא אומר עכשיו מנתקים מגע עם כל הרצון, עם כל המגמות. זה, אתה הופך את הבן אדם להיות טכנוקרט של מצוות. לא זה הכוונה. צריך לדעת שכל הרצונות הגדולים האלה, שכל הזמן דוחפים אותך, וכל הזמן מהירים אותך, הם דוחפים ודוחפים ודוחפים ודוחפים, ומגיע
מביאים ליישומם. אחד הדברים הכי קשים שאני רואה זה שכשחבר'ה יוצאים מהמכינה, יוצאים עם רעיונות יפים, ולא הביאו את הרעיונות האלה לגמר. לא הביאו אותם לגמר. לא נשאר להם כלום. שנה, שנתיים, שלוש. כלום לא נשאר מזה. כלום. למה זה הגיע? היה פה השבת מישהו אחד. שאמר, ש... אני שאלתי אותם, אמרתי, חבר'ה, הנה האידיאלים שדיברנו עליהם וזה. בואו נראה מה אנחנו מחזיקים איתנו היום. אמר לי מישהו, בוגר המכינה, אני מתבייש להגיד את זה, אבל בוגר המכינה, אמר לי, תשמע, אני מהכל מה שנשאר לי, זה להישאר יהודי. אתם שומעים? להישאר יהודי. זה כישלון של הרצון? זה כישלון של הרצון, אבל בשלב, אני לא אומר מה עכשיו, תמיד יש לי בן אדם כזה, אבל זה כישלון של הרצון, כי הוא לא הבין שהרצון אומר, מה שאנחנו רואים כאן, הוא לא הבין שהרצון אומר להגיע איתו עד כדי הכרה ברורה של הערך המעשי של הדברים. בסדר? לא להגיד, אני לוקח על עצמי, אני ביציאה מהמכינה, לקחתי על עצמי לעזור לעם ישראל תמיד. יפה מאוד. אני אומר לך, זה ייקח, לראשונים זה ייקח חצי שנה להתפטר מהמשפט הזה. ולאחרונים זה ייקח שנתיים, שלוש. יצאו מהצבא, מי שלא בנה לו גם, מי שלא מבין שיהודי שלא בונה את חיי המעשה שלו, והם ביטוי הרצונות שלו, לא רק הם, אבל משם, זה עוגן הרצונות שלו, בסוף האידיאלים נמחקים. בסדר? אז בעלי תשובה, עוד פעם, בעלי תשובה ממשיכים בכוח רב את עוז החיים ממקור הטוב. כן, מה בעלי תשובה עושים? מה מילה אחרת כאן למשפט הזה? בעלי תשובה הם, מה זה ממשיכים את עוז החיים מקור הטוב? הם צינור, נכון? הרצון שלהם הוא צינור. צינור להפגיש את האינסוף עם המציאות. שאלה, איך אנחנו מפגישים את האינסוף עם המציאות? מצוות. התשובה זה הרצון הזה, זה אותו רצון שרוצה להפגיש את האינסוף עם המציאות. מה יפגיש את האינסוף עם המציאות? אחרי התשובה, אחרי הרצון. מה יפגיש באמת? מצוות. מי שישאר ברצון, מי שישאר כאילו בצנרת הזאת, בלי להביא אותה אל המציאות, בסוף הוא סותם את הצינור הזה בכלל. ולכן הדבר הבא שיהיה אחרי המשפט הזה זה המעשים. המעשים והברואים כולם כלולים בהוויתם עם אומץ הרצון המתגלה באדם. ודאי. ודאי שהמעשים הם פועל יוצא של אומץ הרצון. כשאדם רוצה, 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 אז אני לא אומר שלא יהיה לו פספוס של תפילה אחת פעם בכמה חודשים. כשאדם רוצה על כל דבר שנכנס לפיו, דרך אגב צריך הרגלים. כמובן שאחרי הרצון הזה צריך הרגלים בכדי להתרגל לזה. אדם רוצה ומבין שכל הזמן הוא צריך להיות... אני יודע מה שדיברתי בבוקר, בעין טובה. אז הוא כל הזמן צריך להתרגל. צריך להסתכל על בן אדם ולשאול את עצמך. הבן אדם בא אליך. אתה יודע שהוא הולך לעבור על ידך. מה קורה לנו בדרך כלל? בואו נהיה אנשים ישרים. מה קורה לנו כשמישהו מתקרב? לא, הדבר הכי טוב שיהיה זה שלא יהיה לך שום מחשבות. אבל אם הוא מתקרב, אתה, יש לך איזשהו כבר, אתה, בדרך כלל העין שלנו לא רואה את הדבר הטוב. אבל אדם צריך להרגיל את עצמו. מגיע מישהו, מה, זה בעיה להגיד? אני יכול להגיד לכם על כל אחד מכם בשנייה אחת את הנקודה הבאמת המיוחדת, רק שלא, אין, אי אפשר בכלל להתבלבל בזה. אז אתה רואה את זה, אתה קודם כל אומר לעצמך, הנה זה. אתה מרגיל את עצמך לראות טוב. אתה,
מטפח בתוכך תכונה. אתה מגיל את עצמך לברך בכל, על כל דבר. אז אתה לומד, אתה מרגיל את עצמך בברכה. אם תמיד זה מוז, אז זה קשה, זה קשה מאוד לסתור. אתה תמיד לוקח, מסתכל ומברך. אתה לאט לאט מפנים את זה שאין דבר כזה שיכנס אליי לפה משהו בלי ברכה. אבל זה רעיון מאוד יפה, הרעיון שאני חושב שרובכם כבר רוצה אותו. אבל בין זה לבין זה שהוא יהיה, זה שם הרצון, צריך להיות עוד ועוד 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 ועוד. איך? שם צריך הרגלים גם. בסדר, אז המעשים והברואים כולם כלולים באבייתם עם אומץ הרצון. נדחפים עם היסודות, הכוחות והתולדות של כל רוח, ומי נותן בהם, ומי נותן בכל דבר את הכוחות האלה? כמובן הרצון, עוז המוסר, בגילוי דעת של יהוה קדוש, הכל מגיע מלמעלה בוודאי, אבל אנחנו לוקחים את הרצון האלוקי הזה ומביאים אותו עד שהוא שייך אל המשפט ואל הצדק. דהיינו, מעשים. בסדר? זה הביטוי האמיתי של הרצון. אפשר להגיד כל הזמן, רציתי אבל לא יצא לי. הרצון שלך לא כל כך רציני אם הוא כל הזמן רוצה ולא יצא כלום.